שלום לכם וערב טוב. ביום ה-94 למלחמה מתח גבוה בגבול הצפון עם חיסולו של בכיר בחיזבאללה מקורב לנסראללה. בעזה שעות לפני ביקור בלינקן בישראל, צה"ל עובר רשמית לשלב חדש בלחימה בצפון הרצועה ופחות עצים קרקעית. מיד נביא כאן תיעוד מיוחד מתוך מנהרה ענקית שבה ייצר חמאס רקטות ארוכות טווח. אנחנו פותחים איתך, פרשננו לענייני צבא רועי שרון, עם פרטים חדשים שאתה מביא על זהותו של המחוסל בלבנון, כשמדובר בדמות בכירה מאוד. כן, לגמרי עליית מדרגה ברף החיסולים והסיכולים שאנחנו רואים, למרות שישראל לא לוקחת על זה אחריות. המפקד בחיזבאללה שחוסל היום הוא מפקד כוח רדואן. הוא לא עוד מפקד שטח שם בתוך המחבלים של יחידת הקומנדו של חיזבאללה, אותו כוח של רדואן. הוא זה לדוגמה שהוציא שלח את המחבל שהניח את המטען בצומת מגידו. הוא אחראי על הירי למירון, לאותה יחידת בקרה אווירית בשבת. הוא מפקד מאוד חשוב, מפקד של כוח רדואן, שצריך להזכיר מה שיסייע או מה שיחזיר את התושבים בצפון, אלה שפונו מהבתים, מה שיחזיר אותם לבתים שלהם, זה הרחקה של כוחות רדואן מעבר לליטני או במרחק של 8 קילומטר, והוא המפקד של כל הכוחות האלה, אופרטור מאוד חשוב בחיזבאללה, עם כל מה שקורה בגזרה הזאת של דרום לבנון, של פגיעות, של טילי נ"ט, של שיגורים, של ניסיונות חדירה לישראל, ואם באמת חיזבאללה היה מוציא את התוכנית שלו לחדור לשטח ישראל, הוא זה שהיה מפקד על הפעולה הזאת, והיום הוא מחוסל. כן, היום הכי גדול על הגדר ועל התושבים. תודה רבה רועי, ולמרות החיסול המשמעותי הזה בחיזבאללה, רועי קייס, ראש תחום העולם הערבי, בינתיים אנחנו לא שומעים איומים פומביים לפחות על איזושהי תגובה רחבה מהצד השני. נכון, מיכל, תראי, חיזבאללה הודו במותו של אותו בכיר, המפקד בפועל של כוח רדואן, ויסאם טוויל, ואפילו כינו אותו מפקד, אבל לפי כל קבלות האחריות של חיזבאללה לירי היום לעבר ישראל לא מתייחסות לחיסול שלו, של אותו ויסאם טוויל. ייתכן שבארגון הטרור הלבנוני גם מחכים להלוויה שלו, שתתקיים מחר בצהריים בכפר הולדתו, חיר בציל, מכאן שחוסל היום בדרום לבנון. תראי, זה היה אירוע לא שגרתי הבוקר בדרום לבנון, שכן לפי מקורות בלבנון ששוחחו איתנו, טוויל ומי שהיה איתו ברכב לא חוסלו מהאוויר כפי שדווח תחילה, אלא באמצעות מטען צד שהופעל לעבר הרכב. גם התיעודים בשטח מתיישרים עם הגרסה הזאת. טוויל, לגבי טוויל עצמו, הוא היה מפקד ותיק בחיזבאללה, מקורב לצלחת, קרי לחסן נסראללה, מנהיג חיזבאללה, זה חיסול שכואב לו, יעידו על כך התמונות שלו שיוצאות בשעות האחרונות, גם עם נסראללה, גם עם קאסם סולימני, גם עם עימאד מורניאב, הוא היה בצמתים מרכזיים של הארגון, שותף לחטיפת גולדווסר ורגב ביולי 2006, שותף ללחימה של הארגון בסוריה, והוא גם מכווין לא מעט מתווים של פעולות נגד ישראל במהלך המלחמה, כך אומרים לנו מקורות ערביים ששוחחו איתנו הערב. תודה רבה רועי, ועוד על חיסול הבכיר בכוח רדואן והירי הבלתי פוסק לצפון בכתבה של חן ביאר. عملية اغتيال نفذها العدو الإسرائيلي قبل ظهر هذا اليوم في بلدة خربة سلم. כך נראה הרכב שהותקף היום באחת העיירות באזור בינת ג'בל בדרום לבנון. בתקיפה נהרג ויסאם טוויל, מפקד בכוח רדואן, כוח העילית של חיזבאללה. דיווחים בעולם הערבי מייחסים את החיסול לישראל. 3 התמונות הללו מעידות על בחירותו של האיש. כאן הוא מצולם עם מזכ"ל הארגון נסראללה, וכאן 2 תמונות עם אחרים שחוסלו אף הם, קאסם סולימני, מפקד כוח קודס, וזו עם עימאד מורניה, תמונה שצולמה ב-2006, שנתיים לפני שמורניה חוסל. באותה שנה היה טוויל מעורב בחטיפת אהוד גולדווסר ואלעד רגב, שהובילה לפתיחת מלחמת לבנון השנייה. צה"ל תקף במהלך היום מטרות של חיזבאללה בכמה אזורים בדרום לבנון, בהם מבנים ששימשו את הארגון ומשגרי רקטות. הנה, טיל נפל פה על הבית, בשתולה. מן העבר השני מספר תקריות ירי באזור גבול הצפון. טיל נ"ט פגע בבית במושב שתולה בגליל המערבי. אדם אחד, תושב המקום מהבודדים שנותרו במושב, נפצע קל. נפילות נרשמו גם סמוך לשלומי בקרבת הגבול. מירי שבוצע לאזור ארדוב נפצע קל חייל צה"ל שפונה לבית החולים רמב"ם בחיפה. הבוקר נרשמה גם נפילה של טיל נ"ט ללא התראה בתוך קריית שמונה. טיל הנ"ט נפל בצומת הזה שנמצא כאן מאחוריי. הכביש שעובר כאן הוא כביש 90, הצומת הזה מכונה צומת רסקו, אחת הנקודות המרכזיות ביותר בקריית שמונה. אתם יכולים להתרשם שגם שהעיר הזו מפונה כרגע וכמעט שלא נמצאים כאן תושבים, עדיין כלי רכב עוברים כאן.
נמנע כאן ללא ספק אסון גדול, אירוע שהסתיים עם נזק לאחד מכלי הרכב בלבד, היה יכול להסתיים גרוע הרבה יותר, כאשר גם השיירה של ראש הממשלה בנימין נתניהו ושל השר ברקת, שהיו בדרכם לביקור באחת החטיבות כאן בפיקוד הצפון, גם הם עברו בכביש הזה ממש דקות לאחר שנפל כאן אותו טיל נ"ט. חיזבאללה טעה בנו בגדול ב-2006, הוא טועה בנו בגדול גם עכשיו. הוא חשב שאנחנו קוראים עכביש, פתאום הוא רואה איזה עכביש, הוא רואה כאן עוצמה אדירה, התלכדות של עם, נחישות לעשות כל מה שצריך כדי להחזיר את הביטחון לצפון, ואני אומר לכם, זה המדיניות שלי. המסר הזה של ראש הממשלה הוא ברוח אמירות דומות שנשמעות מפי גורמים מדיניים וצבאיים בתקופה האחרונה. גם כמה בכירים בחיזבאללה אמרו היום שהארגון מעדיף להימנע ממלחמה כוללת, אך נערך לה. ולסנה מן الذين يريدون المبادرة إلى حرب شاملة, لكن إذا قررت إسرائيل أن تخوض حربا شاملة علينا فإننا في الميدان لنرد بالحرب الشاملة دون تردد بأقصى ما نستطيع. בעוד המגעים הדיפלומטיים בניסיון להגיע להסדרה ביטחונית באזור נמשכים, עם הגעתם לאזור של מזכיר המדינה האמריקאי בלינקן ובהמשך של המתווך הוכשטיין, בשטח הלחימה נמשכת אף היא, ונראה שבכל יום קרב שעובר, המלחמה הכוללת מתקרבת עוד צעד אחד. ורועי, אנחנו חוזרים אליך עם עוד פרטים על חיסול נוסף הערב בסוריה של האחראי לשיגור רקטות של חמאס שם. כן, ומה שמעניין שהפעם ישראל לוקחת אחריות על החיסול הזה. מי שחוסל שם זה אחראי לשיגור רקטות מטעם חמאס משטח סוריה. מתחילת המלחמה אנחנו רואים שיגורים של רקטות משטח סוריה, והוא היה אחראי על השיגור של אותן רקטות. עצם השלוחה הזאת של חמאס בסוריה, זה פרסום שנחשף כאן במהדורה על ידי קס וליאור לפני כמה שבועות, והערב צה"ל מחסל אותו. מה שמעניין כאן זה שבניגוד לחיסול המסתורי של מפקד כוח רדואן, שאף גורם לא לקח עליו אחריות, כאן ישראל לוקחת עליו אחריות, צה"ל לוקח על זה אחריות, ואומר ישראל לא תאפשר שיגור של רקטות משטח סוריה לשטח ישראל, ולכן יש כאן את נטילת האחריות הזאת על החיסול הערב בסוריה.